שלום חברים וצעירי העיר. אני שמח על ההזדמנות לומר לכם מספר מילים, לפחות לענות היטב על השאיפות שלכם בכל מה שקשור לעניין הבילוי, הבידור, המקומות לשהות בהם, עניין איכות החיים שלנו כצעירים ביבנה. ובכן, כל מה שקשור בעניין בתי קפה במקומות בילוי, אוכל לומר לכם שהיום נבנים שלושה מרכזים גדולים, שלושה קניונים, שבהם יהיה מגוון גדול מאוד של רשתות, בתי קפה, מסעדות ודברים מסוג זה ואחר, כך שתוכלו בסופו של עניין לבלות שם לא מעט. בנוסף לכך, על כ-110 דונם במתחם ארגמן יקום מרכז של תעסוקה, מסחר ובידור, שבו גם יהיו מקומות תעסוקה בתחומים השונים, החל מהייטק וכלה בנושאים אחרים, כולל משרדים וחברות אלה ואחרות, כך שבעתיד הקרוב מאוד נמצא את עצמנו רבויים בתחום התעסוקה, בתחום הבילוי ובתחום הבידור. מה שהבטחתי עד היום קיימתי, ראו בבקשה, קראו את שפתיי, כך זה יהיה גם בעתיד. תודה. לחלק גדול מכם, זאת תהיה הפעם הראשונה שבה אתם תקבעו מי ראש העיר הבא ומי הם חברי מועצת העיר. אתם תצטרכו להצביע בשני פתקים. אחת לראשות העיר, אבקש תמיכתכם בי, והפתק האחר למועצת העיר, אבקש תמיכתכם ברשימת יבני שלנו, שאני עומד בראשותה. זאת על מנת לאפשר לי, בסופו של עניין, לעבוד בצורה מלוכדת, ולהוציא לפועל את כל התוכניות שהצבתי בפניי, למענכם ולמען היישוב הנהדר הזה, שנקרא יבני. שיהיה לכם כל טוב. בהצלחה.